ומה עושים כשהבוס מתעמר בעובדים. התחלתי להרגיש שאני נרדפת, וכמה שהייתי בסדר והיו הצלחות בעבודה, לא ראו את זה. זה די מזכיר את האישה המוכה, שהיא חושבת שהנה זה עובר, אבל עוד פעם, עוד מכה ועוד סתירה. התחושות הן הכי משפילות שיכולות להיות. היא זוכה לצעקות חוזרות ונשנות בכל הזדמנות, או להערות פוגעניות. החגורה מתהדקת ואני לא מאמינה איפה אני נמצאת, אני פשוט בהלם. מקום העבודה ששעות השהייה בו מתארכות מיום ליום יכול להפוך גם לחוויה טראומטית במיוחד. זה מה שקרה לרחל. עבדתי בנאמנות ובמסירות. את ה-27 שנה הגיעה מנהלת חדשה לפני כ3 שנים, ומתחילה אני הרגשתי שהיא לא רוצה להוציא אותי מהמערכת, אבל עוד לא קלטתי עד כדי, כל פעם חשבתי שזה רק עוד איזה אירוע ועוד אירוע. רחל הוותיקה החלה להרגיש אומללה מול המנהלת הצעירה, אך לא ידעה לתת שם למה שהיא מרגישה ועוברת. התחלתי להרגיש שאני נרדפת. הייתי מנסה הכל לעשות בשביל להיות בסדר, וכמה שהייתי בסדר והיו הצלחות בעבודה, לא ראו את זה. הלחץ הנפשי, ההתנכלויות והיחס מצד ההנהלה נופל בדיוק להגדרת המונח, התעמרות בעבודה. יום אחד היא מתחילות צעקות, היא צועקת עליי, היא מתחילה להשפיל אותי, את עובדת גרועה, את ותיקה אבל את גרועה. אם את לא רוצה תצאי, קחי את הדברים מהחדר, את הדברים שלך מהחדר ותלכי הביתה, הייתי בהלם. אחד מכל 4 אנשים יחווה את ההתעמרות בשלב כלשהו בחייו במקום העבודה. זהו המינוח המקצועי שכבר נמצא היום בשימוש. מרבית האנשים ירגישו אומללים אבל לא ידעו לזהות שהבעיה היא לא בהם. אנחנו מדברים על מספרים אדירים של אנשים, פגיעות עצומות באנשים, בחברות שבהם הם עובדים, במשפחות שלהם, ויחד עם זה התופעה עדיין שקטה. אני יכול להעיד מניסיון שלי על עצמי ועל בשרי כעובד בכיר, אחד מההנהלה של תאגיד, יועץ משפטי של תאגיד, שעל אף המעמד ועל אף הידע ועל אף הניסיון, זה לא הפריע להנהלה להפעיל את כוחניות רבה כלפיי ולהתאמר בי. בניגוד למה שחושבים, מי שנפגעים בדרך כלל הם לא העובדים החלשים, אלא החזקים והמאיימים שמציגים תוצאות טובות ושואפים להתקדם. אני יכול להסתכל על אנשים שמגיעים אליי לייעוץ ולטיפול, ורק בזמן האחרון, סמנכ"ל של רשת חינוך, שותף במשרד עורכי דין, עובד סוציאלי, מנהל בית ספר, מנהל כספים בחברה ציבורית. לא בדיוק אנשים בקצה שרשרת התעסוקה. בחברה של יואב, שממומנת מכספי ציבור, התחלפה הנהלה, והם לא אהבו את מי ששרדו מהקדנציה הקודמת. לאט לאט החלו לפטר את הדרג הבכיר, וגם הוא זכה לקבלת פנים לא נעימה כשחזר למשרד מהחופשה. כשהגעתי, באתי להיכנס למשרד, וגיליתי שהחליפו את המנעולים על הדלת. במחזה הזה צופים כל עובדי התאגיד, שרואים את היועץ המשפטי שלהם, האדם שעד לאחרונה הגן עליהם, איך הוא, אין לו זכויות, ונועלים מפניו את הדלת. גם אם הייתי נכנס למשרד, אז לא הייתי מוצא שם כלום, כי רוקנו את המשרד מתחולתו. היום בחברות גדולות הבינו את הצורך ועורכים סדנאות למנהלים איך להבין בכלל שיש מישהו שנפגע ומה אומר המונח הזה. אז מה היא התעמרות? איזשהו זיכרון שאתם כעובדים, לאו דווקא כמנהלים, התאמרו בכם או אמרו לכם איזה משפט מעליב, פוגע, עם חוסר הערכה וכבוד אליכם. אני צריכה את המשפט. היה איזשהו שיח עם אחד המנהלים שלי בשנה הראשונה כמנהלת, ואני אפילו לא זוכרת את המילים עצמם שנאמרו, אני רק זוכרת כל הגוף שלי רצה פשוט לקום ולצאת משם. באנו להציג לו את התוכנית עבודה שנתית, ובאמת השקענו את הנשמה שלנו. ואחרי שאנחנו מסתובבים, הוא מסתכל, אומר לי, טוב, חוץ מכל הבולשיט הזה, יש גם תוכנית עבודה? וזה היה. עכשיו, אני עוד באתי עם כל העובדים. כאילו, הייתי כל כך גאה וואי, לא ידעתי איפה לגבור את עצמי. אילנה הייתה בכירה במשרד ממשלתי שהגיעה לעבוד עם אדם שהכירה, אך מהר מאוד עובדת מקבילה אליה, מתחילה לחשוק בתפקיד שלה. איך שהתבטא בשעתו לאלון, כשהוא אמר שאתה מגיע למטכ"ל, אתה צריך לנעול נעליים גבוהות בגלל הנחשים. אני יום יום הגעתי לעבודה, לא ידעתי איזה הקשה מחכה לי מהנחש. הסמכויות שלה מקוצצות, עובדים תחתיה נלקחים למחלקות אחרות, והאדם החביב שהכירה שנים
הופך לבוס לא פשוט כלל. מעת לעת אני שמה לב שכל פגישה נפתחת בצעקות עליי, ואיך אני מרשה לעצמי. ואני מתחילה להיענש על הדברים שנאמרים עליי, בעונשים שונים ומשונים. אילנה פנתה לנציבות שירות המדינה, למבקר המדינה ולביטוח הלאומי, אבל טרם קיבלה מענה. כמוה רבים נופלים בין הכיסאות, מי שהוטרד מינית או סבל מאפליה, יוכל לתבוע מבלי להוכיח נזק עד לסכום של 120,000 שקלים. חוק שעבר בקריאה טרומית מנסה לתת פתרון כזה גם למי שנפגע מהתעמרות בעבודה. קודם כל זאת עבירה שאין לה שם. אם אין לה שם, אי אפשר לאסור עליה. ואם אי אפשר לאסור עליה, גם אי אפשר להעניש כשעושים את זה. את כל זה עושה החוק. יהודה אטלס אפילו לא ידע, אבל הוא כתב שיר על הנושא, והוא כתב שיר ילדים נפלא. יותר משאני מפחד מכל הגדולים והחזקים ביחד, אני מפחד מהקטנים שמרביצים רוב פחד. ובאמת הפוגענים, מבפנים הם חלולים, הם ריקים.